שירת הים, כתבה ריקי זקן. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו לאל. זמרת ישועה שאת ים סוף בקע, וביד חזקה ובזרוע נטויה הצילם. שרו לאל עושה האותות ועושה הפלא, וגאלם לחיות מעבדות לחירות. גם עמים שמעו, כולם נפלאותיו ראו, נאחזו בפחד ונמוגו. ותיקח מרים הנביאה אחות משה ואהרון בידה את התוף. ובנות ישראל יצאו עימה לרקוד בתופים ובמחולות. שרה מרים, שירו כולם, שירו בקול חזק, הודו לאלוקנו החזק. אשר המתיק לישראל את המים.